גורמים ניסו לפקפק ככה בתחקיר של אילה חסון על העברת הכספים והקמת העמותות כדי להעביר כספים ישירות לטרור, צריך להגיד את זה. אנחנו במרחק נגיעה מלעשות פתיח גם בערבית, לפתחי וזימרי. לא, לא, לא. ככה עם איזה צליל של דרבוקה או משהו, אתה יודע. גם ככה פתחי, זה לא ליטאי. גם ככה שני עיראקים באולפן, אתה אומר. אז אני אומר, לא, אז אני אומר, בת ויחזקאלי וחושף אתמול, שכבר ב-2015 ראו איך המנגנון הזה עובד, אז באותו זמן בוגי, למה אני מרחיב? בוא ניתן לו לספר לנו על זה. צבי יחזקאלי, פרשן לענייני ערבים בחדשות 13. בוקר טוב, צבי. בוקר טוב. למה זה דווקא פתיח נחמד? פתחי, אתה יודע, פתח. אני יודע. כן, נעשה קצת דרבוקות, ככה, זה אום קולטום ברקע. פחות, פחות באווירה. אני חושב הקודם שמשתלטים לכם על הדרום, אז מה יהיה? טוב, אז צביקה, בוא, אתה יודע, הציבור הישראלי עד היום, עד השבוע האחרון, כן, סיפרו לו על רם ועל כל מיני התבטאויות, ושהם קשורים לפה וקשורים לשם, פתאום המוגלה יוצאת, ואתה רואה באמת את התשתית ואת המנגנונים, ואת באמת איך יעבור כסף ישירות לעזה למשפחות שהידים, ואתה אומר, חברים, אותי זה לא מפתיע, אני מכיר את הסיפור הזה, ועוד ב-2015 עצרו כספים כאלה מאותה עמותה. נכון, נכון. מי שנמצא בחומר זה לא מפתיע אותו, חברים. למה זה לא מפתיע? כי כבר ב-2003 אפילו התנועה האסלאמית, שראית סלח היה בראש עיריית אום אל פחם, הוא העביר כספים שהגיעו מטורקיה למשפחות שהידים בחברון. אז בעצם מה אנחנו באים ואומרים פה? אלו תנועות אחיות, חמאס, אגב, לתנועה האסלאמית, לפני שהצלג הצפוני, לפני שהם התפצלו לצפוני ודרומי, קראו בהגדרות המודיעיניות בשב"כ במשטר חמאס ישראל. זה חמאס ישראל, וזה חמאס עזה, ויש חמאס גדה. לא, אז אני רוצה להבין, צביקה, אתה באמת, זה החיים שלך, אתה חי את הדבר הזה, אבל אני לא זוכר אותך אומר, תקשיבו חברים, ברגע שנחתם ההסכם עם רע"מ, שבנט ויאיר לפיד חיכו מול מנסור עבאס, פה מדובר עכשיו בעברת מיליארדים מהכספים שלנו אל עמותות שיגיעו ישר לעזה וזה. אני לא זוכר את הפרשנים. למה לא אמרת? למה? אני אומר לך, תראה, כי אני, תראו, לאחים מוסלמים יש שתי שיטות לעבוד מולם. יש את שיטת מצרים ירדן ויש את שיטת סעודיה, בוא ניקח. מה זה מצרים וירדן אומר? תכניס אותם לפרלמנט, תקבל אותם, תחבק אותם, תן להם כיסאות, תן להם משרות, אבל מה זה תפקח עליהם, תשב להם על הראש, על כל פיפס קרובים אך בדוקים. ויש תיאוריה שאומרת שילכו למערות, שהשיגו נשק, אני הולך להילחם בהם בקטע שלהם מבוקשים. ואני כן חשבתי, גם בזמנו שחמאס גם נכנס לרצועת עזה, אני כן חושב שתמיד צריך לתת ייצוג לכל אלה שיש להם אג'נדות, גם שהם מסתירים אותם. הרי אני יודע שמחמוד מנסור עבאס מסתיר ג'יהאד לבן. אני יודע שמנסור עבאס בחלומות הכי ברודים שלו לא רוצה לראות אותי כאן. אבל מה? אני אהיה שם כדי לא לעזור ולפקח עליו. עדיף לי לחבק ולקשור אותו מאשר לשחרר אותו. אז אני חייבת לשאול אותך, אפשר באמת לפקח על זה? כי אנחנו יודעים שכסף שזורם לעיריות, ארגוני הפשע גוזרים קופון, אנחנו יודעים מה קורה. נכון, אז קודם כל אפשר הכל, אפשר שיהיה גם שקט בדרום, אפשר שבתי משפט ישפטו, אפשר הכל. השאלה היא מאוד מאוד פשוטה, א' ב' של קרב. מי האויב שלי? מה הוא מפעיל נגדי? אם אנחנו נדע את זה במדינה, בין אם זה משטרה, בין אם זה פרקליטות, ונגדיר אויב, שזה סליחה על מילה מגונה, יש אויב חברים, אנחנו לא, יש כאלה שאומרים לי, אין אויב, הכל בסדר, האויב הוא יהיה רצלול מסלול, האויב הוא אולי נשקים לא רשויים במגזר, חבר'ה, האויב מולנו, ומי שלא יגדיר את זה כאויב, לא ינצח בקרב. עכשיו, השלב השני, מה הם מפעילים נגדך? הם מפעילים נגדך את הפרצות בחוק, תתעוררו, ותראו את זה, אני ראיתי לא, את זה. הם מפעילים, לא, הם מפעילים נגדך דבר מאוד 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 חזק, והוא באמת הכלי נשק. דמוקרטיה שלך. בדיוק, את הדמוקרטיה. הם מאיימים על ממשלה ישראלית, יהודית, של יהודים, ואומרים להם, תקשיבו, גם אם אתם עכשיו תעקבו אחרי הכסף הזה, בואו, יש גבול גם לדבר הזה, בסדר, תעשו נכון. את זה למראית עין, או זה, ככה אני מאמין שזה מה שקורה. נכון, אבל אנחנו מדברים על שלב דלת במערכה, ביום שהיית יכול לפקח, אז זה כמו הטיל הראשון ברצועת עזה, כבר פספסת, הוא אף ב-17/8/2005, ופספסת, ואתה כבר אחרי 14,000 טילים, בסדר, ב-14 שנים, בסדר, אבל אין, תמיד לא מאוחר להתעורר, אבל תמיד זה יותר קשה להתעורר מאוחר בהקשר. אתה יודע, צביקה, אתה יודע על נקודת המנוף, נקרא לזה, או הנקודה שבה
רם אומרת עד כאן, זאת אומרת, היא מאיימת על, על, על ראש הממשלה, או על חברי הקואליציה, או על לפיד וזה, ואומר, חברים, עד כאן, זאת הנקודה שבה אתם מתחילים להרגיז, כי אנחנו את האיומים מרם, ראינו אפילו השבוע על, על בנימין נתניהו והליכוד, זאת אומרת, אין להם בעיה לאיים, אנחנו נחשוף, ואנחנו נפגע בכם. כן, אבל לאיים, אני חושב שהם צריכים את הכסף יותר מכולם, ואני חושב שגם רם, שהלכו על, על, על האג'נדה הזו של נשתלב, נהיה שונים מאיימן עודה, כביכול וכולי, הם ילכו עם זה עד הסוף. הם צריכים את הכסף יותר מה שאת הכבוד. סליחה על, על ההשוואה. ובסופו של דבר הם הלכו לזה כדי להשתלב. אני גם מאמין לחלק מהכוונות שלהם, שאולי הם רוצים שיפור תשתיות וכולי. אבל אני בא ואומר, תסתכלו על התוכנית המקרו. תוכנית המקרו של כל תנועה איסלאמית. וגם של איימן עודה וחברים שלו, שאנחנו לא נהיה פה. עכשיו, אם זה היה תלוי בבחירתם, היית אומר לו, תשמע, יש לך חלום, מה פה איזה מלאך, אתה משפשף מנורה ויוצא על הדין, ואומר לך, יש לך משאלה אחת, להעיף את היהודים או לא, מה אתה חושב שיבחר? מה אתם חושבים? לא, אבל זה חלק מתוכנית, אני רוצה להבין, זה חלק מתוכנית גדולה, זאת אומרת, הם עשו צעד לקראת התוכנית שלהם שלא נהיה פה, זאת אומרת, הם חוגגים את המיילסטון הזה? מדינה איסלאמית, חברים, אני מדבר עם החבר'ה האלה, לא מול מיקרופון, אני שומע אותם. מה שהיה באירופה הוא זה שיהיה פה. הם מתחילים, קוראים לזה ג'יהאד לבן. הג'יהאד הזה מתחיל באמצעים רכים, פליירים, זכויות, הגנת הפרט, ארגון זכויות אדם, ככה נסראללה גם התחיל. ובסופו של דבר, כשיש את האפשרות, או שיש התנגדות מצד המדינה למשהו שנראה כרגע כמהלך שלא טוב למדינה, אז יוצא הנשק. ראו מצרים, ראו טוניסיה, ראו אלג'ירה בשנת 92, ראו רצועת עזה, קומה 18, זרקו את כל אנשי אבו מאזן, ראו מה, עוד מקומות, עוד דוגמאות. אתה כבר לחוץ? אתה כבר לחוץ מזה? באמת אני שואל, יכול להיות שאנחנו האמת עוד... האמת שאני אני, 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 בתור אדם מאמין ביהודי שהולך ליער כל יום להתפלל, ותמיד אני מתפלל על העניינים שלי, אני אומר לך שבאמת, אתמול הוספתי, וואלה, שרק הכסף הזה שמעבירים לא יופנה נגדנו ושנפקח עליו, ושבאמת באמת השטות העצומה הזו, לא יודע, מישהו שיעזור לנו לתקן את הדבר. היום מנסור עבאס אומר, אני מבטיח לכם שהכסף שאנחנו נקבל מהמדינה לא ילך לעמותה 48, אתה מאמין לו? יכול להיות, אז יש 1,000 עמותות. יוסף אלנדה, אחד המוחות של האחים המוסלמים, יושב היום באיזה בית יפה באגם בצפון איטליה, כתב ספר על האחים המוסלמים שבו, אני מוליץ לכל אחד לקרוא את הספר, הספר באנגלית, לכל מי שרוצה ללמוד את התנועות האיסלאמיות, באיזה שיטות האחים המוסלמים מעבירים כסף. זה ספר שלם שרק מראה, רק מבוא, לכל התסבוכות הגדולות של עמותות, וחברות, ועברות, וחלפני כספים, וילדים, ויתומים, ואוכל, וכמח, ומרפאות. בוא, תדכה אותנו עוד יותר, אני גם אקרא ספר עכשיו. שוב, הוא יכול להבטיח עד מחר, אבל הוא גם יכול, הוא לא ידע, הוא לא ידע מי ייקח את המכרז של ההסעות של הילדים בכפר קאסם, הוא לא יודע, הוא לא יודע מי זה. יש לי חבר מועצה. לא, הילד תדע, הילד שקד הרגיע אותנו. גם לא. היא בדקה אבל. צביקה, למה אתה לא סומך על הילד שקד? היא בדקה עם רם. זה לא עניין של האנשים, תבינו. הוא עונה לי בעצם. האנשים האלה עובדים על אותו מוד. אז כשלמדתי עיתונות בארצות הברית, אז יש את הכלל העריכתי הידוע, what's bleeds leads, מה שמדמם מוביל, זה כבר השתנה. היום, אם יש שקט, אז אתה הולך לישון, ומה שהכי מסכן לך זה מה שלא בליץ, מה ששקט, ואנחנו לא קלטנו את זה. יפה, יפה מאוד, יפה. צביקה יחזקאלי, אדם דתי שהוסיף לתפילה שלו, אמן שהכספים לא יעבור, זה פשוט מדהים. אנחנו באירוע תנכי. ואני עוד אוסיף, ואני אוסיף, אמן שנלמד לאהוב את עצמנו יותר מלסנוע, כי אויבינו מזהים את הסדקים, ומה שנקרא, תוקפים. יפה, אני אגיד לכם עוד משהו אחד, משהו שרבי נחמן תמיד אומר, מה השלב הראשון בהגשמת חלום, אתם יודעים? להתעורר. יפה, להתעורר מהשינה. בוא'נה, ניחשתי את זה. וואו, יכולתי לצאת טמבל, אבל בוא'נה. הרבי פתחי. למה? כי אתה רוצה להגשים את החלומות שלך, זו התשובה שלך. יפה מאוד. זו התשובה שלך. אני אשאר בתפילה שהוספת בבוקר, זה יותר מדהיג אותי. צביקה יחזקאלי, הפרשן לענייני ערבים של חדשות 13. תודה רבה, ותמשיך לעקוב ולעלות אצלנו. תודה רבה שעלית. תודה, תודה. מטריד, תשמע, באמת. אני אספוק את הראש במיקרופון. גם לי, באמת, זה פשוט מטריד.